עידן ישראלי. כן? צריך לבוא איתנו. איך אתם יודעים איך קוראים לי? איך אנחנו יודעים? מצחיק. תגיד, איך הגעת לפה? באופניים? באופניים. תגיד. מעלית? בן כמה אתה? 16 וקצת. 16 וקצת. כזה גיל. אתה יודע, עידן, אם תהיה קשוב ותשתף פעולה, יום אחד עוד תהיה בן 16 והרבה. מה זה? ומתי יש פה מעלית? זו רק ההתחלה. וואו, מה הולך פה? שב, עידן. איפה? על הכיסא שכתוב עליו עידן. יכולת להשקיע קצת. מה הבעיה אם זה כתוב עליו עידן, לא? בסדר, כתוב, זה לא ייצוגי. מה זה? ולכל המקומות שהייתי בהם היום. מה, אתם עוקבים אחריי? כן. כן. האמת שכן. תאמר לי, עידן, איך היית מדרג את עצמך כרוכב אופניים? ככה מ-1 עד 10? 9 כזה? אני די טוב. והיום, כשרכבת, איך הרגשת? סבבה לגמרי. טוב, אתם יכולים להסביר לי מה קורה פה? אולי עדיף שתראה בעצמך. אתה רואה את הנקודות האלה? הן מסמנות מקומות במסלול הנסיעה שלך, שבהם לא צייתת לחוקי התנועה, סיכנת את עצמך ואת האחרים. מה? נסעתי אחלה, הנה אני פה, לא? בלי שריטה. אפילו רכבתי עם קסדה, למרות הג'ל. זוכר את הרחוב הזה? כן? נגיד שהיית יוצא היום מהבית 3 שניות מוקדם יותר. 3 שניות מוקדם יותר? רק 3 שניות. נו. דברים היו נראים אחרת. יותר ככה. מה זה? איך עשיתם את זה? מזל ששמת את ההורסת ג'ל הזאת על הראש, אה? באמת מזל. הבנת. הרכיבה צריכה להיות בשבילי אופניים מסומנים. רק אם אין כאלה, ואתה נאלץ לרדת אל הכביש, תמיד במסלול הימני. קרוב למדרכה ובמרחק בטוח מרכבים חונים. ואת האוזניים שלך, אתה צריך כדי לשמוע מה קורה. אני ממש הייתי שם. זה מדהים לראות את זה קורה דרך העיניים שלך. למרות שאם עושים את זה יותר מדי, זה מציג קצת. היא הייתה עושה לי את זה מלא. סליחה? את עשית לי את זה הרבה. בונה, מאיפה נפלתם עליי? נפלתם. יופי של ניסוח. בוא נגיד שבשלב הזה אנחנו פה כדי לעזור לך. שנמשיך? שים לב למה שעשית כאן. הנה, רואים? אני אפילו לא קרוב לאף אחד. גם אם הייתי מגיע לשם 3 שניות. עזבו, 3 דקות לפני. הכל פה פנוי. אתה ממש חמוד. וואו, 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 וואו! תיזהר! שיו! לא היה לי מושג. אף פעם לא על המדרכה. אף פעם לא נגד כיוון התנועה. כשאתה משתלב בכביש, שים לב שהכביש פנוי. נכון. תגידי, יש מצב את מקפיצה אותי בחזרה למבחן בלשון? הייתי שמח לתקן שם כמה טעויות. לא. חביבי, עוד לא סיימנו. הכניסו את האופניים! עזרא, תכניס את האופניים בבקשה.
נו, מה עכשיו? האופניים שלי סוף. אתה יודעת כמה זמן חסכתי בשבילם? שים לב, שדרוגי מנוע ושינויים במצערת אסורים על פי חוק ומאוד מסוכנים, גם לרוכב וגם לסביבה. האופניים האלה לא תקניים לרכיבה. עד עכשיו חשבתי מה? כולה אופניים. בכלל לא ידעתי שאני כזה חסר אחריות. אל תהיה כל כך קשה עם עצמך. לחלק מהחוקים ציינת. לא עברת באור אדום. טוב, מה אני נראה לך? מתאבד? אתה בחור טוב, עידן. והאופניים האלה, שרכשת בכל כך הרבה מאמץ, הם כלי רכב לכל דבר. אתה מבין? הימנע מכבישים סוענים. תכנן את הנסיעה כך שתעבור בדרכים שקטות יחסית עם מעט תנועה. תכלס, כל החוקים האלה הם בשבילך. ולכן גם כל החוקים של כלי רכב. בדיוק. החוקים האלה הם בשבילנו. אם תשמור עליהם, הם ישמרו עליך. רגע, מה השעה? יש לי אימון כדורסל עם חברים. אני מאחר. אבל איך אני אגיע למגרש עכשיו? האופניים שלי לא תקניים. עזרא. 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 תודה על הכל. לייק! ביג לייק! מה? למה? אתה תמיד עושה את זה! זה הכי דודה שלי ציפי. אבל מה שאתה ציפורה באמת? סע, פשוט תיסע.